לא! וואו, מה זה היה? אין לי מושג. יובל, נראה לי שיש כאן מישהו. מי אתה? מאיפה הגעת? שלום לכם, אני לזר דוידי. הגעתי לימים האלה, לזמן הזה, כדי לבטא משימה חשובה ביותר. בידי גרש. איך קראת לעצמך? לזר, לוחם זמן טוראי, חייל במפקד בין הזמן של ממשלת ישראל. שמע, אתה ממש מוזר. סליחה, זה פשוט הפעם הראשונה שלי. אני ראש גלי ההדף, ארגון אחד המטרומטר. כן, בסה, השקעתי בתור. רגע, איך אתה יודע על זה? מה זאת אומרת? בכל בית יש כזה. יש כזה בכל בית? איפה? איפה שאני גר. שזה? כפר סבא רבא. מה? פה זה כפר סבא. שמעתי שבעבר קראו לו ככה. בעבר, למה איזה שנה אתה מגיע בדיוק? ת"ת"י"ד. יש לך את זה ביותר מצחיק? שנייה, ת"ת"י"ד זה עוד 30 שנה, מה היה? נראה לי רציני לגמרי. נו בחייך, רק בגלל שהוא זיהה את רמת הגרוטאות שלך? לא יודע איך קוראים לה? בפוקס. אל תתחילי. לא התחלתי, המשכתי. תפסיקו, משהו פה לא הגיוני ואני חייב להבין אותו. בבקשה, לאיזו שנה הגעתי? תשפ"ד. מה? לא, נשארתי לפגוש את התנא החשוב, חוני המעגל. וואו, זאת תהיה ממש בעיה למצוא אותו בימינו. אלא אם יש לך מכונת זמן, כמו שאתה טוען שיש לך, אז אולי פשוט תעלה שוב על ה... חישוק שיגור. חישוק שימה? חישוק שיגור, 2, 3, שער הגר, לא מכירים? איך שלא תקרא לזה, תצא לפגוש את חוני מעגל, תרביד ערפון, כמו שרבנו אותו, אומר לך בשן, מי שתרצה. מעיין, תפסיקי, תהיי נחמדה אליו, את לא רואה שהוא קצת מסוחר? חבר, אולי אתה רוצה כוס מים? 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 אתה רוצה להגיד לי? יש לך פה מים? ממתי מזכירים גבורות שמים, רבי אליעזר אומר מיום טוב הראשון שלך, רבי יהושע אומר מיום טוב האחרון שלך, אמר לו רבי יהושע, הואיל ואין גשמים אלא הזמן שעלה בחג, למה מזכיר? אמר לו רבי אליעזר, אף אני לא אמרתי לשאול אלא להשלים משיב הרוח מוריד הגשם על אותו, אמר לו אם כן לעולם יהיה מזכיר.